ומלכת שבא שומעת את שם שלמה לשם אדוני, ותבוא לנסותו בחידות. ותבוא ירושלימה בחיל כבד מאוד וזהב רב מאוד ואבן יקרה. ותבוא אל שלמה ותדבר אליו את כל אשר היה עם לבבה. ויגד לשלמה את כל דבריה. לא היה דבר נעלם מן המלך אשר לא הגיד לה. בתער מלכת שבא את כל חוכמת שלמה, ולא היה בה עוד רוח. והמלך שלמה נתן למלכת שבא את כל חפצה אשר שאלה. מה שאלה מלכת שבא? מה נתן לה המלך שלמה? בתנך מתואר המפגש בין שני המלכים רק ברמז. מהחידות שחפצה המלכה האורחת לנסות בהן את מלך היהודים. האם פתר את החידות? ותלך לארצה היא ועבדיה. מלכים א', פרק י'. בעקבות מלכת שבא הלכנו, צוות טלוויזיה מישראל, אל ארץ אתיופיה, אל שבט אשר שמו בטא ישראל, והוא מוכר יותר בשם פלאשים. 500 שנה לפני שיצאנו אנחנו אל הפלאשים, כתב ביומנו נוסע יהודי עובדיה מברטנורה, באחד מגבולות ממלכת חבש מעבר לנהר סמבטיון, בארץ הרים גבנוניים מאוד, שם חונים בני ישראל האבודים. ואני ראיתי שניים מהם במטריים, והם שחורים מעט, אבל לא כבני קושים. ולא יכולתי להבחין בהם אם שומרי תורת הקראים הם או הרבנים. לשונם לא לשון קודש היא, ואף לא לשון ערב. ואומרים שמלך יהודי מושל בם. זה הדבר אשר שמעתי. ואין לי דבר ברור, כי אם שומע מפי שומע אנוכי. אנחנו באנו לאתיופיה אחרי החורבן בית המקדש הראשון, כאשר חלק מהעם שהיה בארץ ישראל נדד למצרים. ואחר תקופה ארוכה חלק מהעם שהיה במצרים הוא נדד לאורך הנילוס עד שהם הגיעו לרמת אתיופיה. הקרנת חידה, סרט הטלוויזיה הישראלית, לא דחפה להידוק הקשרים עם התפוצה באתיופיה, ואולי אף להפך. רבנים הטילו ספקות ביהדותם של בני עדת ביתא ישראל והעמידו דרישות שנתפסו כפוגעות והקשו מאוד על קבלתם לכלל ישראל. בינינו לבינם נותרה חומה סמויה, אבל הם, הרחק מהעין והרחק מהלב, המשיכו לחלום על ציון. ב-1974 מתחוללת הפיכה צבאית באתיופיה. במקום הקיסר הקשיש היילה סלאסה, תופס במוסרות השלטון קצין נוקשה, מנגיסטו היילה מריאם, חניך של הצבא הסובייטי ואמון על תזות מרקסיסטיות אדוקות. תחילה יש שיתוף פעולה בין ישראל למשטר החדש, אך הוא נקטע, והיהודים מוצאים עצמם תחת פיקוח. הבצורת הקשה פוגעת גם בהם. ואז מגיעה בשורה. אפשר לנסות ולעלות לישראל דרך סודן. אלפים מתחילים לצעות צפונה, חוצים את הגבולות. חציית הגבול בין אתיופיה לסודן, ובעיקר פתיחת נתיבי המילוט מסודן לישראל, נשמרו שנים כסוד מדינה. הוא לקוח של גילי. למרות שהיו שותפי סוד רבים, ישראלים, אמריקאים, אתיופים וסודנים, הוא לא דלף, עד אשר פלט אותו אחד ממנהיגנו, משה דיין. אני צריך שהוא יהיה יפה וגבוה. ובלונדיני. הגילוי גרם למהומה ולחששות לגורל היהודים. אני ביקשתי בלונדיני גבוה ויפה, מה... תרגש לי אחרת מהצרות. מה שלומך? בסדר גמור. כל טוב? על הכיפה. לא? לא. אתה רוצה שאני אצא אותך מצרות?
תסביר, אני אשב ראה לי. עדיפה של דיין והמאומה שבעקבותיה, הצפיפות במחנות הפליטים ושאר המצוקות, דוחפים את ממשלת ישראל ואת אחת מזרועותיה, המוסד לתפקידים מיוחדים, להגביר מאוד ולתחכם את מבצעי החילוץ. לסודן מגיע במסווה דני לימור. זה הראש הממשלה מנחם בגין, זכרונו לברכה, שבעצם שינה כיוון באופן 180 מעלות מהגישה שהייתה של המדינה לפני זה. הוא אמר משפט, הביאו לי את יהודי אתיופיה. הכוונה הייתה, אני ראש ממשלת ישראל, שנולדתי בכלל בפולין. אני מכיר בשבט הזה כחלק אינטגרלי של העם היהודי, ואנחנו, כמדינת ישראל, מחויבים, בתור בית לכל יהודי, אנחנו מחויבים לעשות כל מאמץ ולקחת כל סיכון כדי להביא אותם. דני לימור הוא יליד אורוגוואי. עלה לישראל בגיל 16, שרת כקצין בצנחנים וגויס למוסד. הוא נשלח לסודן תחילה בודד ובזהות זרה, על מנת לחפש ולתכנן דרכי ונתיבי מילוט חדשים. לפי הספר הביאו לי את יהודי אתיופיה, השמישו דני לימור ושליחי מוסד נוספים כפר נופש על החוף הסודני של ים סוף, והפכו אותו לבסיס מעבר ממחנות הפליטים. בימים נהנו מהמתקנים, תיירים מאירופה, ובלילות מסוימים התנהלה ממנו פעילות אחרת שונה ומשונה. אל קרבת מקום הגיעה ספינת חיל הים בדגלים, וממנה, לחוף, הגיעו בסירות גומי, לוחמי הקומנדו הימי. בספירה שעשינו, חיל הים הביא יותר מ-1,000 איש. צריך לזכור ש-1,000 איש זה לא במכה אחת, זה מספר רב של הפלגות, שלפעמים הייתה מתוכנה להפליג ל3-4 שבועות ולהביא 400 איש, וחזרת רק עם 63 אנשים, בגלל כל מיני בעיות כאלה ואחרות בחוף. כל סבב כזה משמעותו בסביבות 1,400 קילומטר. 700 הלוך מהחוף לאזור של מחנות הפליטים בגדרף, איסוף, נסיעה בלילה, חניית יום, לילה שני מבצע, מנוחה של כמה שעות, יציאה וחזרה 3 פעמים. אבל היו בעיות גם עם השלטונות. העניין הזה של ההיעלמות של היהודים ממחנות הפליטים לא עבר בשקט. בשלב מסוים השלטונות הביטחון המקומיים התחילו לחקור, והם התלבשו, והם ריכזו את היהודים ושמו עליהם פיקוח מיוחד. אתה לא יכול לשמור, כשאתה מדבר על אנשים, על מידור. אתה לא יכול לתת הוראה, אני יודע מה, בשלבים מסוימים היו 4,000-5,000 יהודים במחנות, אתה לא יכול לתת פקודת מבצע, להגיד, חבר'ה, לא לבלוט. אחיו, ישעיהו, עבד איתי שם הרבה זמן, היה אחד הבודדים שדיבר עברית מהבית. יום אחד הוא מביא לי איזה ילד, הוא אומר לי, תשמע, אני כבר לא משתלט עליו, הוא שובב, אולי נוציא אותו במבצע הקרוב. למרות שלא היה תור, הייתה בעיה של תור, אמרתי, תביא, ווידאתי ש... מסרתי אותו אישית לאיזה מישהו מהשייטת. האמת היא שלא הבנו לאן אנחנו הולכים. הגענו לאיזשהו ים. ליד הים, ירדנו ככה קילומטר מן החוף, הלכנו קצת ברגל, ופתאום אתה רואה מתוך הים יוצאים חיות. ולא שואלים אותך, מלבישים לך את חגורת הצלה. דרוב, לוקחים, נכנסים עד פה, שמים אותך בסירה, סע. החלק הקשה ביותר שלהם היה החלק שהם הלכו ברגל מאתיופיה לסודן. שם נפלו המספר הגדול ביותר של קורבנות, והיו להם את התלאות הכי קשות, היו בדרך של אותם השלושה שבועות שהם הלכו ברגל, או יותר. אלו שהגיעו, התחילו את המצעד הזה לבוא לסודן, הם אנשים, באמת אנשים עם אמונה. כי אני לא יכול לעשות היום, פחות לפי התפיסה של היום, אני לא הייתי עושה את הצעד הזה, כי הוא צעד מאוד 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 קיצוני. האמונה באלוהים, ביהדות,
זה לא בא אמונה שאנחנו נוסע, זה הייתה אמונה אמיתית, והרצון להגיע למדינה ישראל היה כל כך, כל כך אז, שאתה לא מאמין. לצד שליחי המוסד פעלו בני העדה שנשלחו מישראל או גויסו בשטח. רק לאחרונה הכירה ממשלת ישראל בפועלם של המגויסים והמתנדבים. עזרא תזזו היה בשנות ה-70 כבר ישראלי ותיק, כאשר גויס אף הוא והפך ללוחם בצוות לימור. ב-81 לפתע עבדו עקבותיו. הכניסו אותנו בגדריף בפנים לבית סוער. קודם כל הורידו לך את החגורה, היה לך כסף, את כל הדברים לקחו, דחפו אותך בפנים. אז אני איבדתי כבר. היו אנשים שעמדו לתליה, ליריות, ערומים כיום וולדם. שלמה דיווח לי שעזרא לא הגיע לפגישה מתוכננת. שלמה גם היה מכוחותיכם? שלמה היה מכוחותינו, ושלמה, זכרונו לברכה, נפטר לפני שנתיים. היה רופא, תמיד היה בצוות שלי רופא, כי היינו זקוקים לשירותי רופא, אבל הוא, חוץ מרופא, הוא גם היה לוחם בצוות, והוא היה, עשה את כל העבודות, נהג מסעית, כל מה שצריך. אז הוא אמר לי שעזרא לא הגיע, ואז עשינו את ה... עברנו את התהליך של האלטרנטיבות, שהוא עדיין לא הגיע, אז אמרנו, אוקיי, עכשיו צריך לחפש את עזרא. כמו שקמנו ללכת לבית של המפקד, התחיל גשם, כמו שבאפריקה ככה, כל טיפה תותח, וכל הסמטאות שם התמלו בוץ. אבל הגענו למפקד את הסוהר, הוא בדיוק יצא מהמקלחת, היה... היה אסמבטיה במי קולון, כל הסביבה העריכה. אז נהניתי לראות את ההוא שרק יצא מהמקלחת עם המי קולון, וזה מגיע עם הבוץ על הברכיים, כל זה בשביל ללכת להציל יהודי. מאז שנכנסת לבית סוהר, לא מקלחת, תאר לעצמך, לשתייה אתה צריך להתחנן. אז כולי הייתה לטריקו, תעלה בית, וזהו. ולא מקלחת ולא כלום. אז אני חיבק אותי חזק, אמרתי לו, תשמע, אני מסריח, אל תחבק אותי. הוא אומר לה, אתה חטפו לך סתירה. אני מצאתי אותך בחיים, אתה אומר לה, סירחון, לא סירחון. הקשר שנוצר, הוא היה מיידי וטוטלי. והמוטיבציה של האנשים, שזה עוד אלמנט שצריך להזכיר אותו, אתה יכול לעשות תפקיד. אנחנו בסך הכל, מה היינו? היינו עובדי מדינה, פקידים תקרא לזה. עובדי משרד ראש הממשלה. במקרה שלנו זה מבנה היררכי שדומה מאוד לצבא, אלא שהולכים באזרחית, מה שנקרא. אבל פקודה זו פקודה. עכשיו, אתה יודע, אתה ודאי מכיר את זה, שאתה מקבל פקודה, אתה יכול לעשות אותה ככה או אחרת, כן? במקרה הזה, אני באופן אישי, אבל אני חושב שאני מייצג פה את כל האנשים שעבדו, אין אחד שלא אומר שזאת הייתה התקופה בחייו. לפחות ממוסד חינוכי אחד העיפו אותי, כי במקום ללמוד עסקתי בבניית נבחרת כדורגל של אותו מוסד חינוכי. אז אופס. חשבתי על זה עכשיו בדקה הזו. אני לא יודע, מראיתי לך, הייתה לי תמונה של ילד שאני צילמתי אותו באחד המבצעים, ילד קטן עם עיניים גדולות, שברגעים שאתה יודע, נשבר לך כבר, ואתה לא רואה את המשפחה, ואתה כל הזמן עם האחריות הזו וזה, אתה אומר, וואלה, טוב, אוקיי, דיינו, בוא נלך הלאה שמישהו אחר. אתה מוציא את התמונה הזו, מסתכל עליו בעיניים, זה אומר, אוקיי, נמשוך עוד קצת, נמשוך עוד קצת, ככה זה נמשך. 5 שנים עסק דני לימור ביציאת סודן. עכשיו הוא גמלאי. כמה עורכי דין אתיופים יש? אתה יחיד? יש 3 שכבר הוסמכו, 3. בעזרת השם יש לנו 2 בנות, שאחד מהן זה יעל, שהן מסיימות, אחת כבר סיימה, היא נמצאת בהתמחות כבר. ולמה בעצם לא הסתפחת למשרד עורכי דין גדול?
זיכרוני, אברמוביץ', ליפשיץ. כי רציתי להקים עורך דין שקוראים לו יאסו, וזה מספיק טוב, לא? הישראלים החדשים והסמויים שהגיעו מסודן לישראל בעשרות חילוצים ששם צופן אחד ניתן להם, מבצע משה, לא מצליחים שנים רבות להקים קשר עם המשפחות שלהם באתיופיה. בתחילת 91, ערב גיחה לאתיופיה, צילמנו באשדוד את משפחתו של אברהם וסיה מוסרת דש למשפחת האח, אזניו. 7 שנים אין כל קשר בין שני האחים. אנחנו מתגעגעים אליכם, אומרת טלי, הילדה מאשדוד, לקרובים באתיופיה שמעולם לא פגשה. בישראל חרדים ותוהים איך מסתדרים עם מלחמת המפרץ והשלכותיה, ובאתיופיה המרקסיסטית יש מי שממשיכים לחלום על ירושלים. סביב שגרירות ישראל צצים מחנות מאולתרים והם נקדשים במהירות ובצפיפות. אבל עוד מעט ערב פסח ויש להתכונן לחוג את הסדר כהלכתו. ההתגודדות במחנות, המצוקה הכלכלית ואפילו חששות לסכנה פיזית שוב מדרבנים את שליחי ישראל להכין תוכניות חירום. על סף ההתמוטטות בלחץ מלחמת האזרחים מאפשר השלטון של מנגיסטו כלוח דקיק של עלייה. שליח ישראלי ממיין את הזכאים המאושרים, עשרות בודדות מתוך עשרות אלפים. תגיד לי, מיכה, ממתי אתה בעסק של האתיופים? בדיוק מ-1 באוגוסט 82. 9 שנים? כמעט. כמעט. ומה, איך הגעת לזה? במקרה. איך המקרה? פשוט ראיתי אנשים עוסקים בזה, זה קצת ריתק אותי עוד מאז שהייתי ילד וקראתי על נהר הסמבטיון ואנשים שנמצאים מעבר להרי החושך. והתעניינתי אם במקרה מתפנית משרה. אחד, מי יודע? במקביל להיערכויות המבצעיות ממשיכים שליחי ארגונים יהודיים וישראלים לדאוג לא רק לאוכל ולתרופות אלא גם ללימודי חול וקודש. מה פתאום אתה עוסק ביהודי אתיופיה? אתה צבר. כן, אני צבר, אבל אני חושב ש ראשית הרקע שלי קבע שאני אעבוד עם עולים. למה? מה הרקע? אני בן יורדים. חייתי בגרמניה 7 שנים, מגיל 13 עד גיל 20. בילדים מרביצים א' ב' עברי, ולמבוגרים מקדשים בית כנסת מאולתר כמבנה קבע. אשר קידשנו וציוונו. הקייסים, הכהנים, מנהלים טקס עתיק, שונה אך מרתק לעין ישראלית. בימים אלה, איש, לא מהם ולא משלנו, לא מעז להאמין באמת, כי הנה קרב היום בו יזכו להגיע לארץ המובטחת, כמו אבות אבותיהם אז, ממצרים. הרגע הכי מרגש. אין. יש כל יום התרגשות. אנו מבקשים לעשות עוד מאמץ ולאתר את קרובי המשפחה מאשדוד. עכשיו אפשר בטוקול שבאדיס אבבה למלא את השליחות הקטנה ולהקרין את דרישת השלום המצולמת. בפעם הראשונה בחייהם משפחתו של אזניו צופה במסך טלוויזיה. מעל המרקע נגלים להם בני המשפחה שהתנתקו מהם לפני 7 שנים ונעלמו לעבר ארץ רחוקה. עכשיו הם התבקשו לעבור ולהתייצב מול עדשת המצלמה שלנו כדי למסור את דרישות השלום שלהם מאדיס למשפחה באשדוד. אנו מביאים לאשדוד את דרישת השלום המצולמת מאתיופיה. ברגעים אלה לא נאמין ולא נדע כי לא יעברו 6-7 שבועות ובהתראה של 24 שעות נוזעק שוב לאדיס לתעד את מבצע שלמה.
יום שישי בשבוע והבשורות הן שלוש. השליט מנגיסטו ברח מארצו, המורדים עומדים להגיע ולהשתלט על הבירה, ומטוסי החילוץ מישראל בדרך. קומץ הישראלים שעל הקרקע מפעילים את תוכניות החירום לאיסוף מיידי של 15,000 איש אישה וילד והסעתם לשדה התעופה. עדיין אין אישור סופי לנחיתה וליציאה. עכשיו אמרו יש אישור, עכשיו בוא נבין מה האישור הזה, לא הבנתי. שם בספרות רחוקות מתנהלים תאומים בהולים בין ישראלים ואמריקאים לבין האתיופים, הן עם נציגי המשטר שהתמוטט והן עם מי שיהיה לנשיא הבא. לדרך הארוכה יצאו אך ורק הזכאים, אלה שנכללו ברשימות שהוכנו מראש. האחרים, כולל בני משפחה של זכאים, יאלצו להישאר מאחור. רק שנים לאחר מכן יצליחו חלק מהמצולמים כאן להגיע גם הם לישראל. יש לנו בעיה בחוץ, כל אדיס שם. מנסים איכשהו להסתנן, אנחנו צריכים למנוע את זה. גם למען עצמנו וגם למען ההמשך האפשרי כאן באתיופיה, יש עוד יהודים באתיופיה. אם אנחנו לא נעשה את מה שהבטחנו לעשות ולהביא רק יהודים, סידרנו את עצמנו וסידרנו גם את היהודים שעוד יישארו פה. סוף סוף נוחתים הקרנפים של חיל האוויר הישראלי, פולטים יחידות אבטחה וחילוץ ומתחילים לקלוט את ראשוני העולים. היתר של רבנים מאפשר להמשיך במבצע גם לאחר כניסת השבת. לרכבת האווירית הבלתי פוסקת מצטרפים גם הג'מבויים של אל על. לבטנים ידחסו 1,000 איש ויותר. לכמה שעות שדה התעופה באדיס הוא בשליטה ישראלית מלאה, ואז לפעתיו מגיעים יחידות החלוץ של המורדים. תחושת הדחיפות גוברת. במשך כל אותה שבת מגיעים בטיסה ישירה מעל ים סוף אלפי הבאים מאתיופיה. חרב דיממת ההלכות והאיפול הראשוני עושות השמועות על המבצע האווירי כנפיים. התקשורת המקומית והזרה מסתערת על נמל התעופה בן גוריון, וגם הישראלים קרובים וסתם עמך וגם הפוליטיקאים. I hear your horse, you have no voice left, how are you feeling? לאחר שתי יממות לא נותרו למיכה פלדמן לא קול ולא מילים. אנחנו עייפים, אומר מיכה. יממה מאוחר יותר ביום ראשון מגיעים לירושלים אברהם ובני ביתו מאשדוד כדי לבדוק האם בין הבאים במבצע נמצאים האח אזניו ובני ביתו. שנים רבות המשיך מיכה פלדמן לשאת בשליחויות של עלייה ושל קליטה. עכשיו הוא גמלאי, אבל הוא ממשיך עדיין לטפל בהתנדבות בעולי אתיופיה. מי כמו הוא יודע שהמלאכה טרם תמה. שלום. זאת קסני. זאת קסני. כן. בטח אחת, שנייה. אבל למה מצדמים? אני אמין לך, זה פשוט, אתה אולי לא זוכר. אבל לפני 10 שנים, צילמנו אותך בירושלים, פוגש את האח שלך, זיכרונו לברכה. עכשיו אנחנו רוצים פשוט, 10 שנים אחרי זה, לצלם אותך עם המשפחה שם. אתם דור צעיר של אתיופים בארץ.
מילא הם. הם חלמו, ציון. יש לנו בכלל חלומות ותקוות פה בארץ? בטח שיש חלומות. מה? בית? לבית, להיות כמו ישראלי, מה? אוטו עם זה, דברים יפים בבית. להיות יותר משכללי מההורים. יש לך חברים ישראלים שהם לא אתיופים? חברים טובים, לא. למה בעצם? למה? מיכה פלדמן מכיר היטב את הצללים, אבל מעדיף להסתכל קדימה בתקווה, והוא משכיל לתרגם זאת לאמהרית רהוטה. אני בכלל לא, אני לא רואה את ההבדלים, אני אפשר להגיד, אני באמהרית, אני תמיד אומר לעולים, ווסט אתיופיה וויני, ווטש פרנג'ני. כלומר, בפנים אני אתיופי, בחוץ, מה אפשר לעשות? אני לבן. עדיין אין התאקלמות גם בדברים אלמנטריים. זה שכמוני ועוד כמה אנשים שבאמת התאמצו, והמאמץ היה קשה מאוד, הגיעו להישגים, זה הקליטה רק מתחילה. היום ההידרדרות של הקהילה האתיופית, הוא נמצא ב... אני לא יודע איפה הוא יסתיים. יש אלפי תלמידים שהם נשרו מחוץ לבתי ספר. יש הידרדרות, יש חוסר זהות של הילדים, הם לא יודעים את מי לחכות, אין להם. יש ניכור. מדינת ישראל חגיגה בגאווה גדולה עשור למבצע שלמה. החגיגה הזאת, אולי שאת חוגגת או אחרים חוגגים, היא לא מנת חלקי. אם הביאו את האתיופים לשים אותם בגטו משלהם, אני לא רואה בזה משהו שצריך לחגוג אותו. ריקה של אור וכולם ולכן זאת החגיגה ואלה העובדות. 72% מבני העדה האתיופית נמצאים מתחת לקו העוני. 42% אינם דוברים את השפה. 75% מהאוכלוסייה הבוגרת אינם יודעים קרוא וכתוב. שיעור האבטלה מגיע ל-62%. 49% מהמשפחות מתגוררות בצפיפות של יותר משתי נפשות בחדר. ב-40% מהבתים אין אמצעי חימום. ל-10% אין מקרר בבית. משה התגייס בקיץ. אני? אתה הולך להתגייס בקיץ? אני בחודש יולי, אני הולך להתגייס. משפחת אברהם מתגוררת בדירת שני חדרים בנתניה. האב מרוויח משכורת מינימום, האם חולה, והבן הצעיר ברח מהבית. המשפחה הזו היא תוצאה של מבצע שלמה, ההירואי, הגדול, המוכר. הנה הישראלים עשו פעם את אינטבה ועכשיו עשו את מבצע שלמה. אבל למה לתת לאנשים להירקב לאחר שהגיעו לפה? אבל חשוב מאוד לא לשכוח שעדיין תמונה יחפה של ילד אתיופי עושה המון בחוץ. מה אני אגיד לך? תראה, אנחנו מאוכזבים, מה זה מאוכזבים? לא, אנחנו אין... כאילו, אני לא מרגיש שקיבלתי כל מה שאני רוצה מההורים, כמו ילד אחר, כאילו. שכאלו מקבלים מה שהם רוצים. מסיקים את זה בכל מיני דרכים, כאילו, מההורים, אבא עובד, אמא עובדת. ואני אין לי את הזכויות האלו. אז אני... כל הסיפורים שלך, לא עזור. אני אגיד לך. וביקשתם אלו שיחפי יכול ואותי בחסף לא תוכל לקנות אל תקרא סנובית כי אני לא מתמסת לא אקחת כל מה שאני מוצאת רוצה בחריפה לצעוד איתו לעד לתת לו יד לצעוד איתו לעד. הילדים האתיופים שבאורך טבעי כל כך ביקשו להיטמע בחברה הישראלית מוצאים עצמם כיום בגטאות חינוכיים שננטשו על ידי האוכלוסייה הוותיקה.
רק 30% מהם מגיעים לבחינות בגרות. ל-50% אין אפילו ציוד לימודים בסיסי. במקרים רבים, במקום להתמודד עם הקשיים, מרכזים את הילדים בחיטה של נכשלים. והחמור מכל, כמעט כל נער חמישי נושר בשלב מסוים מהלימודים. קשה בלימודים. כן? מה הכי קשה בלימודים? הכי קשה זה בחשבון, באנגלית, זה קשה. זה קשה לך להבין את זה. בשבילי זה קשה, אבל גם אני צריכה להכין, זה התפקיד שלי. אני צריכה להכין לשיעורים, אני צריכה להכין הכל. כי אם אני לא, לי לא יהיה אחר כך עבודה, שאני אהיה גדולה, ואני לא יהיה לי אוניברסיטה, לא יהיה לי כלום. אז אני צריכה... את רוצה ללכת לאוניברסיטה? אני כן. מכניקה למשל זה מקצוע שלמדתי ולא סימפטיתי, לא אהבתי את זה בכלל. ולמה אתה חושב שלמדת מכניקה? כי מישהו חשב שזה מתאים לך? בהחלט, בהחלט. זה לא... תשאלי, לפחות 80% מאלה שלמדו את המקצועות האלה הם לא מבחירתם. מקצועות שהם... נמוכים יותר? נמוכים והסללה מכוונת. זאת אומרת שאתיופים ילמדו את זה. כנראה ש... לא סומכים על זה שאנחנו מסוגלים להגיע למשהו יותר. וכך הולך וצומח גם אלבון. עם כל ההתלהבות וכל הרצון להעלות את האנשים, אני חושב שהממסד כממסד לא בנוי לטפל ב-70,000 איש. לא בנוי? לא, זה עדה קטנה מדי, כוח אלקטורלי קטן מדי, פער תרבותי גדול, יחסית, אין אינטרס אמיתי. למעט לב פתוח. זה כנראה מוצר שלא נמצא בשפע יותר מדי. עמותת פידל היא תולדה של ייאוש מהממסד הישראלי. צעירים אתיופים משכילים ומתנדבים ישראלים חברו יחד והפכו למגשרים בין התלמידים והמשפחות ובין בתי הספר. ורוח ההתנדבות הביאה גם קודים חדשים, מוכרים פחות. אנחנו ניסינו לעזור בכלים שהיו בידינו. כלי אחד היה שיתוף פעולה בין ילידי הארץ לבין עולים מאתיופיה. כלי השני היה להתייחס לפעילות הזו, ליזמות הזו, כמו שצריך להתייחס לעסק שיש לו מטרה ויש לו אמצעים ויש מגבלות וצריך לגשר בין שלושת הדברים האלה. קרי, כמו לעסק תעשייתי, כמו לסטארט-אפ טכנולוגי. יאללה מודי, יאללה. הולכים הביתה. זה 4 דוד. זה 2. לחיים. התחנה המרכזית בתל אביב הפכה למקלטם של בני הנוער שנשרו ממסגרות חינוכיות. במסדרונות האלה, בשולי המציאות הישראלית, מבקשים הנערים למצוא את עצמאותם. אבל החיים ברחוב, רחוק מהבית, מחוץ למסגרת, יש מחיר כבד. כדי להתקיים מוצאים עצמם בני הנוער מעורבים יותר ויותר במעשים פליליים ובשימוש בסמים. את הנוער הזה נטשה בעצם החברה הישראלית. את העזרה היחידה נותנים מתנדבים מבני העדה. גדעון, למשל, הוא אחד מדיירי הקבועים של התחנה. כיף פה. כיף במרכז. משעמם בשכונה שלנו רחובות. נו. משעמם, פה יותר כיף. מה? לא ככה דני? מה? איפה אתה גר? ברחובות קריית משה. מה קרה? איך שם משה? זה בושה בשבילי, זה בושה בשבילי. אלו, יאגר יסו. אמצעים אלו, יאגר יסו. אורומו, היה כבונו, תרק מו, מו, מו. אתמול הייתי עצור שם ברחובות. איזה טמבל אחד גנב בגט. גנב בגט האשים אותי. בגלל לא ישבתי יום, חמש שעות. הייתי מקום ראשון בחידון התנך בארץ, באפולה, גבעת המורים. לפני 9 שנים, לא היו תיקים במשטרה לילדים מעולי אתיופיה. היום יש מאות כאלה, ואחוז, בעדה שהיא 80,000 איש בסך הכל, ואחוז פשיעת הנוער עולה במאות אחוזים לשנה. בשנה שעברה עולה ב-300%. אנסיים ילו, יאגר יסו. אמצעים ילו, יאגר יסו. וכך נראה היום מבצע שלמה, ההירואי והמרגש, 10 שנים אחרי. אמצעים ילו, יאגר יסו. אם את שואלת את האמת, אני מרגיש פחות ופחות ישראלי ופחות ופחות שייך לפה.
ואת יודעת מתי עלית לארץ? אני כן. מתי? אני לא עליתי לארץ, אני נולדתי בארץ. בת כמה את? אני 10, בסיוון אני בת 10. צברית. יודעת מה זה צבר? יודעת מה זה צבר? אם אני אמצא בחורים יוצאי אתיופיה במקומות, דברים מאוד פשוטים אני אומר לך, כי זה מאוד נדיר למצוא. פקידה בבנק, אם אני אמצא כמה פקידות בביטוח הלאומי, אם אני אמצא בלשכת התעסוקה, אם אני אראה מלצריות, אני אומר לך מלצריות, לא משהו מיוחד, כן? כי אני יודע שבאוניברסיטה אני הלכתי במיוחד כדי לבקש ממסעדנים שיכניסו בחורות צעירות אתיופיות מלצרות, והם סירבו, סירבו בנימוס. מה שזה פה, הילדות שלי התחילה מפה. מסתובב, בועט, סביבה! פה התחלתי לשחק פעם ראשונה כדורגל עם הילדים שבשכונה. קבדה בסיבוך, שער נהדה. בסוף מהמגרש פה נהפכתי להיות שחקן. תראו את מה שקבדה עושה. רואה פה, סבתא שלי גרה פה. מהצד השני הייתי, מהחדר שלי כביכול הייתי קופץ. סבא שלי זיכרונו לברכה לא היה נותן לי לצאת מהבית. היה אומר כדורגל זה לא בשבילך. והייתי בורח, קופץ מקומה ראשונה. ורד שחק פה כל היום, עד הערב. מסירה לא טובה, אבל קפדה עכשיו, מה זה לא טובה? איפה מסירה של ארץ אלילף? נולדתי באתיופיה. איך שנולדתי, ההורים שלי התגרשו. מאתיופיה לפה עם הסבא והסבתא עליתי, לא עם האמא. עד גיל 11-12 הייתי חי איתם. כמה שנים זה פה כבר? 12 שנה, נכון זה? 12 שנה. הוא היה בגיל 12 וחצי, עשינו לו פה בר מצווה, היה מסעיינו רצים איתו כל הזמן למשחקים, ועכשיו גם כן בא לי כל הזמן אחריו. אני לא פוטגני, אני נלך שם, אני, זה החתן, זה הבנדין, זה מה שאתה רוצה. אני בארץ הולך איתו כל המשחקים רק בשביל לחזק אותו ולעודד אותו, כי כל ההשקעה שלו זה בכדורגל. מקצוע מאוד קשה, מאוד בוגדני, אבל זה מה שהוא בחר, זה מה שמוצא חן בעיניו, ואני מקווה שיצליח בו. הוא לא מאומץ רשמית, נכון? לא, לא רשמית ולא רשום בשום מקום, ואין לנו שום תמיכה מאף אחד, גם לא רוצים את זה, פשוט לא... אבל הוא בן לכל דבר, זה לא שייך. כשבאתי לפה, כאתיופי, כבן אדם שחור, ילד שחור, שאנשים לא ידעו מי אנחנו, לא ידעו מה אנחנו בכלל. אתה יודע מה, חשבו שאני חזר, רגע. זה פעם ראשונה שהם רואים באמת ילד שחור. רחל, מה העניינים? מה? אני עוד איזה רבע שעה עשום לך תגיע, טוב? יאללה, ביי. זה היו כל מיני גידופים וכללות והערות ומה שאתה לא רוצה. אבל בסופו של דבר התחברתי אליהם. באתי לשכונה פה חדש, היה לי קצת קשה והכל. עד שבא ילד בגילי, שהסתכל עליי בצורה יותר חביבה, יותר נחמדה. כל פעם היה אומר לי, בוא תעלה אלינו, בוא תבוא, בוא זה, ואני בחיים לא העזתי לעלות מדרגה אחת פה. עד שאני הכנסתי אותו אליי הביתה, זה הייתה לי משימה מאוד מאוד קשה. בהתחלה הוא עלה עד המדרגה השלישית, לפני הכניסה.
אך אני הייתי מפציר בו, בוא, תיכנס זיו, בוא, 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 הוא היה מתבייש, הייתי מביא לו את הכוס מים, והיה תופס את הכוס מים, ככה, היה שותה את זה ככה, תודה, ומחזיר לי את זה ביד. לאט לאט עם הזמן הוא השתפר, התחיל לעלות, להיות בן בית, נכנס לנו ללב, לנשמה, לכולנו. יום אחד דיברתי עם חברה שלי טובה וסיפרתי לה על זיו, היא בעלת אמצעים, הם אוהבים לעשות מצוות, בשבילה זה היה אתגר גדול. חברה אחת הכירה לי אותו, אמרה לי שיש איזה ילד שהוא גר אצל הסבתא שלו, והם כאילו אימצו אותו. אז אמרתי, אם את רוצה באמת מצווה לקחת אותו, אז אמרתי, אין לי בעיה, אני מאוד מעוניינת. ולקחתי אותו, אמרתי לו, בא אלינו, הלכנו לתניות, קניתי לו דברים וזה, והוא היה מבסוט, מאושר כזה. מה שאמנה, אמרתי לו, אתה רוצה עוד, רוצה זה, הוא אומר לי, לא, נספיק, אני כזה ביישן, וכל מה שנתתי לו יותר, הוא היה עוד יותר מאושר. זה עשה לנו טוב. בסופו של דבר, הגעתי למשפחת גוזלן, למרות שהיה לי קשה לעזוב את הסבא והסבתא שלי. אבל חשבתי הלאה. האהבה הכי גדולה שלי זה כדורגל. אין משהו. נתקלת היום במגרשים בכל מיני הערות גזעניות וכדומה? יש הערות, אין מה לעשות. יש הערות ותמיד זה יהיה. כל עוד שזה מהקהל, זה בסדר. כאילו, זה פוגע, זה מעליב, אבל זה בסדר. אבל אם זה... זה לא בא מהשחקנים, והשחקנים בסדר גמור, זה לא מפריע לי. מתוך כל אירועי המחזור אתמול, התמונה החזקה ביותר הייתה של זיו כבדה, בדמעות, אחרי התקרית עם איציק זוהר. רגע, היינו בדיוק באמצע של המגרש. אז הוא צועק לשחקן מהקבוצה שלו, יאללה, תתחילו לפרק כבר את הקושי הזה. אמרתי לו, איציק, למה אתה מדבר ככה? מה, זה לא, אתה לא מתבייש וזה? אז הוא בא ואומר לי, יאללה, הורידו אותך מהעץ, התחלת לדבר. בסוף, שהוא בא ואומר לי, אבל הילו אתכם לארץ, מי הילה אתכם בכלל לארץ, ים הצריכים. ממש בכיתי, כמו ילד, כן? כי באמת נפגעתי, לקחתי זה קשה. היום אני מצטער שלקחתי זה ככה, אבל... לא הייתי צריך לבכות, אבל אפשר, אני לא אכלתי לעצור. אתה חושב שהישראלים בבסיס שלהם הם גזענים? אני לא רוצה להאמין שכן, לא יודע, לא רוצה להאמין. הוא סגור, קשה להיכנס לו לנשמה, כאילו לדעת בדיוק מה בפנים, מה הוא מרגיש. רציתי שהוא יהיה יותר קרוב, יותר זה, אבל קשה לו, זה האופי שלהם ש... הרבה עבדנו על זה, אבל היה קשה מאוד. יש לו משפחה תומכת. הם מוכנים לתת לו הכל, רק שיחזיר קצת אהבה. והמנטליות של העדה האתיופית, קשה להבין אותה. ואני כמה פעמים שוחחתי איתו. היה דרבק, תבוא אליה, תן לה נשיקה, תגיד לה פוקר טוב, תגיד לה זה אומר לי, מרדכי. אני מתבייש, אני מתבייש. מה שהם עושים לי ומה שהם נותנים לי, אני מתבייש. הייתי בוכה ממנו, ממש הייתי מתרגזת. אני רוצה שהוא יהיה יותר פתוח, רוצה שיבקש, שיגיד, אם נותנת לו לאכול, לשים לי עוד אם אני צריך. אז הוא כזה, אתה יודע, הוא עושה חשבון, אם הוא לוקח, אם שישאר למישהו אחר. כשאני אומר לה, כן, בואי תלך אצלנו בבית, בחייך. מה, איך הוא משתולל, איך הוא מדבר, איך הוא חופשי, אומר אותי, אני לא מאמינה לך. איך אתה מסביר את זה? אין לי תשובה לזה ממש, אבל אני גם אוהב אותה, המתפחת גוזלן, באותו מידה שאני אוהב אותה. זה שאתה אוהב אותה, אין ספק, זה ברור. אבל פה אני לא יודע, יש תחושה כזאת שונה, לא יודע, אני לא יודע איך להסביר, אין לי תשובה מדויקת לזה. אני הבטחתי, אמרתי, בעזרת השם, בלי נדר. אתה נכנס פה? מהשבוע, מהחודש הראשון אתה יוצא כמו כל הילדים שלי עם הקלה שלך מפה. שיצא מפה עם הקלה שלו ויבוא עם הנכדים שלו כמו כל הילדים. אני אומר לעצמי, אני לא יכול לחיות פה עד גיל 28 ואי אפשר, זה גם לא נוח לי.
בקרוב מאוד אני מאמין שאני גם אעשה את הצעד הזה. אבל בשביל זה צריך למצוא אישה, לא? יש בעיה קשה מאוד והציבור לא מוכנים לקבל את העניין הזה. כל פעם שאוכלוסייה עלייה מאתיופיה הסתיימה בקמבול ואדיס הייתה איזושהי נימה גם בתקשורת שכאילו עכשיו אוף, איזה התנחתה, סיימנו מהם. וכששומעים איזושהי עלייה ממקומות אחרים שבמקביל היום יש עלייה מברית המועצות, כששומעים שם יש אלפי יהודים, איזו שמחה גדולה, אולי גם שולחים שם שליחים כדי להביא אותם, בניגוד של עולי אתיופיה שולחים פעילי מניעה שימנעו. עליית אתיופיה היא מיוחדת ויוצאת דופן מעליות אחרות, והיחסים בינה לבין התקשורת רגישים ביותר. כאשר אנו בוחנים היום את הדיווחים שנערכו בתקשורת הישראלית בתחילת שנות ה-80, אנחנו רואים כי בכתבות רבות מוצג העולה כסטריאוטיפ של הפרא האציל, או כסטריאוטיפ הפוך, דמות דמונית חתרנית נושאת מחלות המאיימת על הישוב. על רקע העיוותים האלה, ומתוך ניסיון להתמודד עם בעיית הנגישות של בני העדה לאמצעי התקשורת בארץ, הוקמה בשנות ה-90 חברת פסילדן תקשורת, העוסקת בעיקר בהפקת תוכניות טלוויזיה וסרטים דוקומנטריים. מדי שבוע מפיקה חברת תוכנית טלוויזיה הנקראת דרך העיניים שלנו. የዛሬው ዝግጅታችን ከትምህርት ገበታቸው ተፈናቅለው ባደገኛ ሁኔታ ስለሚገኙ የኢትዮጵያ ወዲው ወጣቶች ምሽውደረት በሰፎት አምሃሪት በትግረኛ በሰብአን ክልተን አባላት ክነሰት ድጋፍ ዝተዋደደ ሐድሽ መንግስታው አካል ምጽደቀ ምናለ ኢብራሂም ፋሲል ለገሰ ኢቶናይ ወይሽ ራዲዮ ሚመኪማ מחለካ አምሃሪት በኮል እስራኤል ወዳን ቮልማን በማይስራቲ מקשור לאתיופיה עוד ממילדותו אני קשור לעדה האתיופית, אני קשור לאתיופיה. למעשה בילדותי אני הייתי באתיופיה 3.5 שנים. אבא שלי היה בצבא הבריטי. אני הייתי ילד קטן ודיברתי אמהרית שוטפת. בראשית שנות ה-90 פגשתי את דני וולמן, הוא איש קולנוע ידוע, ואני באתי מרדיו. אני גם תמיד היה לי משיכה גדולה מאוד בנושא של התקשורת. אני מילדות כבר רציתי להיות עיתונאי, רציתי לכתוב ספר. אחד הדברים שדחף אותנו להקים את החברה, נושא של הפטרונות שהייתה באותה תקופה, שכל הכתבות שהיו נעשות, שאנחנו ראינו אותן בטלוויזיה, שהאתיופים שהגיעו עכשיו ממצרים שלא יודעים לפתוח מקרר, יודעים שמשתמשים במקרר כמכונת כביסה, ובמכונת כביסה משתמשים כמקרר, כל הדברים הטינים האלה, שאמרנו, זה לא נורא, ואנחנו ננסה לספר את הסיפורים שלנו. כל ערוצי הטלוויזיה, על כל המכלול שלהם, אין בהם ולו קריין חדשות אחד שהוא אתיופי. ואני אומר, זה דבר שהוא שונה, כי כשאתה לוקח נניח מישהו שהוא קווקזי, כן? אחרי 10 שנים הוא מתלבש כמו ישראלי, הבן שלו מסתכל עליו, הוא דומה לכל שאר האנשים שהוא רואה בטלוויזיה. בכל זאת, אני אומר, מן הראוי היה שיהיה מגיש חדשות, או איזשהו כתב בין העדה האתיופית שיופיע בטלוויזיה. אף אחד מהערוצים לא מצא לנכון עד היום שיהיה דבר כזה. התוכנית פונה בעיקר לבני העדה אשר עדיין אינם דוברים עברית, והם מרגישים מבודדים, מנותקים ולא שייכים. התוכנית כוללת כמעט הכל, חדשות, דיון מאולפן, כתבות שטח, פינות מידע, מורשת ותרבות. הנושאים העיקריים בתוכנית הם בתחום החינוך והחברה, והיא משמשת אמצעי להעברת מידע בנושאים חיוניים כמו בריאות, עבודה וקליטה. תהייתי בדקתן ודה סודן אגר סלמטה, זה אורגוז נבר, כי זאת אורגוז נבר. שנתמת, מי שנתנברן? עשרה מסתמת. ושנתמת שתגבש? עשרה. התוכנית מדווחת על בעיות סוציאליות ואחרות, כמו אלימות במשפחה ונשירה ממסגרות החינוך. יהונה מתפוס אמת, ותאה ותאה סניאל. ותאה בלת אנדמי הסדסת, ככו הדניות שגם את שעות, מה שסנה מתתת נו מתאי? אלכול תתתלף? תתתלו. הדן זה איצס. አጨሳለሁ ታሜም ባጥነም ያለው እነት ለመናገር አዳት ትምርት ቤት ይያለው አልፎ አልፎ አደንዛሽ እጽ ማጨስ ጀምሬ ነበር እዚህ ባጥነም ዛያ አጥራሽ ይያኒ ላይ אנחנו לא מסתירים את הדברים שקיימים אצלנו, את הבעיות שקיימות, אם בעיית בריאות, אם בעיית של הנשירה בחינוך, עוד בעיות אחרות, אלא אנחנו בעצמנו מבקרים את עצמנו, בנוסף לזה אנחנו מנסים לתת פתרון, כי אנחנו לא משחקים את המשחק הזה כמו שקיים בערוצים אחרים, כל הזמן לחפש את הפיקנטריה,
ולהראות יש בעיה ויש בעיה, ואחר כך הם פתרנו, אלא גם אנחנו מנצלים את היכולת שלנו ואת השילוב שלנו בתוך הידע, גם מחפשים ומראים גם פתרונות. בעיה מול פתרונות. כמו כן, מפיקה החברה דרמות עלילתיות עבור משרד הבריאות כחלק מהמאבק במחלת האיידס. דמו, זה מבינה, קליניק, לידנה, יעננו, נדס מתקעו בזה, נגר, נגזה, ולא, לי סקבין יצלה, לי עושה לו, דמו, נלדד בין, לא יצלה. מני הנדואל? די? כאן דומר לו, הביאי בתאיקה, הוא ליבס עד שבין יצלה לכו, אנשי סוכו. אין, זרמות הרג'ואליש. למן, נדס מתחו נגר. אני לא סוגעת מאוד על לפי להסגר, לא? התפיעה בתוכנית דרך עיניים שלנו היא גבוהה מאוד, שבסקר שנעשה לפני שנה לצרכים של המשרד הבריאות, הטלוויזיה החינוכית עשתה סקר, 81% בממוצע של הבני העדה הם צופים בתוכנית. התוכנית מלווה בכתוביות בעברית וצופים בה גם ישראלים אחרים. היא מציגה בפני הציבור הישראלי את גיבורי התרבות של בני העדה ונותנת במה לאומנים שבדרך אחרת לא היו נחשפים כלל לקהל הישראלי. הזנת השאלה, אני פשוט לא זוכר שמישהו דאג להגיד לי משהו בכיס. לא, לא מספיק. לא מספיק? לא. פתח את החלון. בנד בכל בית המחדש איתנו, לילה בכל דמו, אני בצ'אב ימו, אני בית המחדש איתנו. לזיו בהירוי תיאטר, סקאון דרס, וזו מצ'אבות יולדום. את התוכנית מפיקים היום צעירים מבני העדה בכוחות עצמה. החברה הכשירה עד היום למעלה מ-30 צעירים וצעירות מבני העדה האתיופית בשטח התקשורת. החלום הוא שאנחנו מכשירים אנשים לתקשורת, ואחר כך הם כבר לא יהיו בגטו שעובדים רק בחברה. שעושה תוכנית לעדה האתיופית, אלא שהם יעברו לתוכניות אחרות. המטרה שלנו כמה שאפשר לשלב את בני העדה בתחום התקשורת, זה אחד הדרכים של לפתח את העדה ולשלב אותה בתוך החברה הישראלית. ספר אתיופי קדוש מגלה מה קרה בפגישה בין מלכת שבא ושלמה המלך. מלכת שבא שומעת את שם השלמה ותבוא אליו בחיל כבד מאוד ומתנות לרוב. שלמה ערך לכבודה סעודת מלכים בארמונו שבירושלים. והמאכלים, באור מתוק כי רבה, מטובלים במלח, המגרה את הצמה. בתום הארוחה ביקשה מלכת שבא מן המלך כי לא ייקח אותה בכוח. בתולה אני ומאוד יצערני הדבר. הבטיח לה שלמה, אך תנאי התנה, גם היא לא תיקח בכוח דבר מארמונו. בלילה ההוא ישן המלך עם עמתה של מלכת שבא. אז ניחר גרונה של המלכה בצמה, קמה ושתתה מים. הפרת את השבועה, אמר שלמה, לקחת בכוח דבר מארמוני, שתית מים חיים, ואין דבר יקר ממים מתחת לשמיים, ולא היה בה עוד רוח, והמלך נתן לה את כל חפצה אשר שאלה. ተረከኝ ባላሎ ለምሰራው ከዚህ ባህላችን ባህላችን ዘታርቦቴ ነው ይሄ ባህላችን እንዳይጠፋ የሚያደርግና ለልጅ ልጅ እንዲያልፍ የሚያደርግ መስራይ ቤት ነው የጫቅላ ደመቀ ቤት ወዴት ነው አሪካ አሁን የሶስም ተሆነ ነው አባቴ ተገኘ ዋሲየን ወልድ ዋሲየ ዮሴፍን ይወልዳል ሹም አባ ይባላል ሹም አባባት ሹም ይዝራን እንቶ ሹም ፍላሲየን ተሆኔ ተገኘ ዋሴ ዮሴፍ ረዳይ አይነ ሳይን መልካሙ አው ዘራቸው ከማን እንደሆነ ለማወቅ ለምሳሌ ጌዲዮን በሚያያ ሜሌ ውዲ በኢትዮጵያ ከዚያ ጀመረ አንተ ማወቅ ግዴታ ነው ከዚያ ከጌዲዮን ዘር ከሆንክ በነግድ በሰዳ ዘ ደባው ሻስፊራ ዶሮት ዘተራም በኢትዮጵያ ለማ ሶፍሪም ዘ ለማ ተሶፍሪ ዘ ፖባውት ይሄ እንዳይጠፋ አባቶቻችን ሲያደርጉት የነበረ ራሳቸው ይዘውት የነበረው
እንዳይጠፋ ይሄን እየመዘገብነ እናስገባዋለን። ይሄ ከጠፋ ለምሳሌ አንተ የማን ዘር መሆነን ማወቅ አለብህ። ማን ነው ስምህ? አብሻ መኮንን ነው። በአማርኛ ማን ነው ስምህ? አገኘው ማን? አገኘው ይገባታል። አለ አይዋለ አገኘው ወይ ወንድሞች ደግሞ ይሁን ሮቤል ዮናስ ክቡር አሬል ብርሃኔ በአማርኛ ብርሃኔ ይሁዳ ሰላም እንዴት ናችሁ? ጥሩ ነው። እነሱ የፈለጉ እንደዚህ ነው ወይ? እንደምን ናችሁ? አባ አረ ቁጭ በል። ደህና ነኝ። አረገና አገንተና ይችን እንዲ አርገ አዎ ደህና ነን። እንዴት ናችሁ? እማዬ ደህና ነሽ? እናንተ 90 አመትህ ነው? አዎ ደሞ በሳ ደሞ ሳ እዚች እዚች አዎ እዚችማ የዚያች አባት የውቤት አባት ለብቻ ሰቆን ይባላል። አዎ የማሩ አባት የወጋን አባት ይባላል። ማሩ አዳ እንግዲህ ካሳ የውቤት ባል ነበረ። ምሯሯጠው ለምንድን ነው ሰው ትላልቆች ሰዎች ይህን ነገር የሚያውቁት? ይህን የዘር ሀረጉን አቆጣጠር የሚያውቁት ሰዎች እየሞቱ እየሄዱ ናቸው፣ እያለፉ ናቸው። እነሱ ካለፉ በኋላ ማንም አያገኘውም ይሄን ነገር። እኔ እሄዳለሁ ሁልጊዜ ለቅሶ አልቀርም። አታውለት ላልባዮት ጋር በቀብሩ ካልደረሱ በቀብሩ ካልደረስኩኝ ደግሞ በሰባት ቀኑ ሄዳለሁ። በሰባተኛው ቀን እንደምን እንዴት ናችሁ? እንዴት ናችሁ? ሰላም ነው። ሰላም ሰላም። ማንሽማ ደስተረ ወስኖካ? ደህና ነኝ። ይሁን ደሊት ነኝ። ደሊት ከን የማልጅ ነሽ? የማሞዬ ልጅ ማሞዬ ልኝ ክራት ምስኪን አውቀዋለሁ። መልፎ አኒ መኪር ኪማጤት ኮል አይቴፒ መልፎ ተመኪረት ሰብሽ ሌን ወጣላዳት። አባትሽ ማን ነው? ማሟየልኝ የሚታሽ ነው ያለች። ማሟየልኝ የሚታይ ነው። አባት አይሊን ፋ አውቀዋለሁ። እናትሽ ማን ናት? አለሚቱ ማሙ ትባላለች። አለሚቱ ማሙ የአለሚት ማሙ የማሙ አየልኝ ልጅ ናት። አባትሽ አየልኝ ፈረደ? አዎ ፈረደ። ዘገየ ዘገየ ውቤ ውቤ አብረን አብረን ደሩዝ ትሪ ይህ ያንቺ ነው። ይህን ከን እንዴ ኳል ዘሸላ ያን ሸሪ በሰዳባ በሰዳባ ጋም በሰደ ዝበሰደ ማሬ ጋር ያልጋነ ተስፋሁን ባሮ ማሚ ይባል ካልዘ ማጋው ደደ አለሽሽ ኒ ሸላ መስሊ ከ ያን ይጥቀለ ሲፖ ሰላ ምሽ ፓሽ ምን ይዛካን ከ ሃሎ አባያሌው አለ። አባያሌው ቤትህን ማን አጠገብ ነው? ከዚያ ኢትዮጵያ ሳለንማ አባትየው ቁጭ ብለው ከመድጃው ሲቀመጡ ዘር ቆጠራ ያስተምራቸዋል። ነገሌ ዘመዶቻችን ናቸው፣ ነገሌ ዘመዶቻችን ናቸው እያለ ይነግራቸዋል። ይሰማሉ ልጆቹ። ከዚህ ያለው ግን ምንም አያስብም። ወይ አባቱ የአባቶቻችን አልያዝንም፣ ለአባቶቻችን የሚኖርን አልሰማንም፣ ወይም ደግሞ ተምረን ደግሞ እንደ ፈረንጆቹ ራሳችን አውቀን እንትን አንልም። עכשיו אני שואל אותך שאלה אישית, אתה מלמד את הבן שלך, את הבת שלך? אני מנסה ללמד אותם, אבל הם לא כל כך רוצים. יש מי שרוצים ללמוד ממני, יש מי שלא רוצים, יש מי שלא אכפת להם. המטרה שלי, כעת אנחנו מתחילים, יש מנזר אנחנו מתחילים.
ዝም ብለው ዘር የሌላቸው ሆነው የመጡ እንዳይመስላቸው ታዲያ አሻኒ ራይት ወጥራየም ቻላክታ יש חמרץ כאילו לא נשבר יש לי סקרת הרופא אומר לי ללכת לפחות שעה ביום אני הולך ברגל וזה אני רגיל ללכת ברגל ברוך השם יש לי כוח אני הכנסתי 20,000 אנשים יש לי עוד 40,000 הרבה אנשים אומרים לך בשוק אתיופים אנשים נחמדים אתם בסדר אפשר ללטף אתכם בחורים מרוסיה אנשים רעים ואני מבין מישהו נכנס עמוק לתוך האמרות האלה הוא מבין דבר אחד מאחר בעלייה הרוסית היא באה עם נתונים די טובים וטוב שהגיעו ככה זאת אומרת אני הם שלי ואני אגיע שהם הגיעו ככה הם מהווים איום לאוכלוסייה שהייתה פה מבחינת התעסוקה, אז הם הרעים. העולים מאתיופיה, עולים פחות, באו עם נתונים פחות טובים. אז הם לא מהווים איום, לכן הם פחות, הם נחמדים, הם לא עושים נזק. מולו גטה עלה מאתיופיה בשנת 1997. הוא מתגורר היום בחיפה עם ארבעת אחיו הקטנים. הוא תלמיד כיתה י"ב בבית הספר עמית קנדי באקו, ובימים אלו הוא ניגש למבחני הבגרות. לכאורה עוד סיפור על נער אתיופי הלומד בתיכון, אלא שלמולו גטה סיפור יוצא דופן. הוא התייתם מהוריו עוד באתיופיה, והיום הוא מגדל את ארבעת אחיו בכוחות עצמו. אני נולדתי בכל הדבר הזו, עיר קטנה, ליד גונדר, שהיא עיר גדולה, ובגיל 8 עברנו לאדיס אבבה כדי לעלות לארץ. ובאדיס אבבה חיכינו 9 שנים לעלות לארץ ובמשך התקופה הזאת תמיד למדתי בבית ספר מכיתה ד' עד כיתה ח' למדתי בבית ספר יהודי שהיה באדיס אבבה ואז עברתי לבית ספר כללי אחרי זה אמא שלי נפטרה ואז היה הרבה יותר קשה ואז אבא היה עובד והוא היה מפרנס את המשפחה ואחרי 4 שנים גם אבא נפטר ואז היה כל חושך יותר גם ככה היה לנו קשה, שם בכלל. זו הייתה התקופה הכי קשה גם כן. חוץ מזה שאבא נפטר, אנחנו נשארנו גם לבד ובלי מפרנס וכל זה, אבל... תראה, כשאלוהים נותן לך משהו, הוא גם נותן לך את הדרכים להתמודד איתם. אז התמודרנו. 3 שנים התגוררו בני משפחת גברו יחד עם סבתם באתר הקרבנים חצרות יסף. בשלב מסוים החליט מולו שכדי להבטיח עתיד טוב יותר לאחיו הצעירים ולעצמו, הוא חייב לעזוב. הסבתא סירבה להצטרף והדבר הקשה על ההחלטה. אך לאחר התייעצויות והיסוסים החליט מולו לעבור לחיפה. קשה, קשה מאוד, כאילו פתאום להחליט לעזוב את הקרבן ולחיות במקום אחר שעוד לא ראית, אולי לא שמעת עליו אפילו ולהתמודד עם כל הקשיים שיהיו כי בחצרות יסף יש הרבה שירותים שם עוזרים לך ודברים כאלה ובעיר אולי כל הדברים האלה לא יהיו וזה באמת היה קשה, אבל לא הייתה ברירה, היינו חייבים באמת לעזוב המעבר לחיפה לא היה פשוט. היו שהתייחסו בזלזול לצעיר בן ה-18 שביקש לקחת משכנתה, לרכוש דירה ולהפוך אפוטרופוס על אחיו. היו שהציעו שמולו ייתן את אחיו לאימוץ, או שימצא פתרון בפנימיות. אך מולו סירב והמשיך להיאבק. אני חושבת שאחד הדברים שהכי הכי היה יכול להצבן את מולו גטה, או ממש ככה להכעיס אותו, זה אם מישהו מסביב, זה רק איזה שהם דברים על משהו שמאיים בעצם על אחדות המשפחה, למשל, אולי יוצאו לפנימיות, אולי לאימוץ, אולי למשפחה אומנת.
אף פעם מולוגטה לא בא ממקום של, תראו, זה הסיפור שלי, מגיע לי. זה אף פעם לא היה ממקום כזה. זה היה תמיד ממקום של באמת לראות ביחד, לבדוק, להתלבט. ואני חושבת כשהמלצתי על זה שהוא כן ימונה כאפוטרופוס, עשיתי את זה ממקום באמת שאני מאוד שלמה עם ההחלטה הזו. מולו מתמודד עם סדר יום בלתי אפשרי. בבית הוא גם אמא, גם אבא, גם אח וגם חבר. מעבר למטלות של קניות, כביסה, ניהול חשבונות, הכנת שיעורים וכדומה, מולו מתמודד היום עם בחינות הבגרות. תייצב אותו קצת. מולי, תייצב אותו קצת. כמה זה הבין? הבין זה 10? 0.8. לא הכל הולך קל, אבל מולו נע בין כל העולמות האלו בהצלחה. הוא אומר שהרבה אנשים עוזרים לו ולאחיו, והוא שומר על רוח אופטימית. נכון שיש לי יותר דברים בראש מאשר התלמידים האחרים בכיתה, אבל אני משתדל לעשות כל דבר בזמנו. כשאני בבית ספר אני לומד. נכון שאתה יכול לשלוט על המחשבות, פתאום אתה חושב על משהו אחר, אבל בדרך כלל משתדל לחשוב רק על הלימודים. אחים שלי הם לא בעייתים שאתה צריך להגיד, נשבר לי, נמאס לי כבר וזה. כולם ילדים טובים. ואיך הם מתייחסים אליך? בדיוק כמו שהם צריכים להתייחס. שזה כך, כחבר, כאבא אפילו. כשיוצא לי אני עובד לפעמים. בזמן האחרון אני עושה קורס פסיכומטרי, אז בבוקר אני לומד בספר, אחרי זה בערב הקורס, אז אין לי זמן. כשהיה לי זמן בערבים הייתי עובד. משתדל לא להיות עצוב. אף פעם לא אומר שיש הרבה דברים שגורים לעצב, אבל אני משתדל לא להיות עצוב ולשמוח במה שיש. מה הדבר שהיית רוצה, אם היה אפשרות, שהיית רוצה עכשיו שיהיה לך? ועוד כמה שנים, שאחים יגדלו וכל אחד יהיה ברמה הכי גבוה שאפשר, וחיים טובים לכולם. מה הדבר שהכי הכי מחזק אותך? זה שיש לי משפחה חמה. יש את הנושא של כרגע של שארית יהודי אתיופיה, שאני טוען ועוד הרבה אנשים, גם רבנים טוענים, שישנם עדיין יהודים כ-30,000 שנשארו באתיופיה, שהם מסיבות כלכליות, מסיבות של חברתיות והלחץ החברתי שהיה שם, הם התערבו בין העיר ובין הגויים, אבל גם המקומיים שם לא קיבלו אותם. היום הם שווים אל היהדות. מאה עולים בשבוע, 400 בחודש, 5,000 בשנה. זה הקצב שקבעו הגורמים הקולטים, הממשלה והסוכנות, לעלייה מאתיופיה. אבל בשבועות האחרונים ירד הקצב. בשל קשיים בירוקרטיים וקשיים תקציביים, מספר הבאים בכל קבוצה יורד בהדרגה. אני אתן לך דוגמה למשל, שהיום היו צריכים להגיע מעל 100 איש, אבל משרד הקליטה ביקש לא לעלות את כולם כי אין להם מקום פה לקלוט אותם, ולכן הם צמצמו את המספר ועלו בערך 80 במשהו היום. תחזיתו של נגוסה הייתה אופטימית מדי. לא 80 באו,
58 בלבד, ושבוע אחר כך רק 60. כמה זמן הוא היה במחנה באדיס? יש לו רק בן אחד שבא, והוא שכל הילדים שלו נשארו באתיופיה. מתי הם יבואו? לא יודע, הקדוש ברוך הוא יודע. האנשים האלה הם עזבו את הכפריהם ובאו לעיר על מנת לעלות לישראל. האנשים האלה הם לא עובדים והם נמצאים במצב מאוד קשה, אין להם תנאים מגורים, ואנשים האלה הם צריכים לעלות ולהתאחד עם המשפחות שלהם. משרד הקליטה מתקשה לממן מקומות ראויים לקליטתם של בני הפלאשמורה. אתרי הקרוונים מתחסלים בהדרגה. מרכזי הקליטה סתומים, ומשרד הקליטה נאלץ להפנות את עולי הפלאשמורה לבתי מלון על בסיס יומי ובאירוח מלא. מחיר יקר פי שישה ויותר מאירוח במרכז קליטה. כשחובות משרד הקליטה הגיעו ל-20 מיליון שקל, איים המשרד להפסיק את העלייה מאתיופיה, ובינתיים הופחת מספר הבאים. כל הזמן טוענים שאין תקציב, אין מקום לקלוט אותם, זה פשוט סיבה שאנחנו לא יכולים לקבל, כי אנחנו יודעים שמרוסיה עולים 60 אלף ו-70 אלף לשנה. לזה לא אמרו אין תקציב. במשרד הקליטה ובסוכנות מסבירים כי עולי אתיופיה עדיין אינם בנויים לקליטה ישירה כמו עולי רוסיה. השפה, התרבות האחרת, חוסר המקצוע מחייבים לאפשר להם תקופת הסתגלות במקום מתאים. אני לא מתווכח שזה לא קשה לקלוט את עולי אתיופיה, אבל אני אומר, בשביל זה מדינת ישראל קיימת, לקלוט כל יהודי באשר הוא. פתרון זמני מוצאים בבתי הערכה ובחדרי רוח בקיבוצים. בנייה כפרית בסביבה כפרית מתאימה ליוצאי התוקולים יותר מאשר בתי מלון בבניינים רבי קומות. בקיבוץ נתיב הלמדהי המשמש מרכז קליטה, לומדים העולים לנהל חיים עצמאיים. גם את ארוחותיהם הם מבשלים בעצמם, ממצרכים שמעמיד לרשותם משרד הקליטה. לארוחת בוקר בערב שנוכנים להם את זה. ובארוחת צהריים הם אוכלים להם. והם רוצים לעשות אינג'רה? כן. הם רוצים לעשות אינג'רה? כן. עושים אינג'רה? כן. איפה? בבית. אלה כשהם הגיעו ארצה, הם כבר יודעים הרבה מאוד על הארץ. יש להם הרבה מאוד בני משפחה. שעוזבים בקליטה שלהם. המשפחות כבר הכינו אותם, הם מהיום הראשון יודעים מה מגיע להם, מה לא מגיע להם. אלה שבאו במבצע שלמה למעשה הגיעו ערומים. אלה מגיעים עם מזוודות, מגיעים עם זיכרונות מהבית, מגיעים עם אלף ואחד דברים שמשאירים להם את אתיופיה, ורואים את ההבדלים מיד. גם בלבושם שונים העולים הבאים עכשיו מחבריהם במבצע שלמה. בגדי חג שקנו במיוחד לכבוד העלייה לישראל. זה לבוש יפה אני רואה. אף שקצב העלייה גדל לעומת השנים הקודמות, המתנת המועמדים לעלייה באדיס אבבה ובגונדר נמשכת שנים, ובתנאים של מצוקה קשה. בני משפחותיהם בארץ משמשים להם קול, ואלה היו המראות מול משרד ראש הממשלה גם ביום שישראל ביקשה לחגוג זאת 10 שנים למבצע שלמה. שבעים אלף עולים מאתיופיה חיים היום בישראל. מי שהוכרו כיהודים עלו כולם. הממתינים לעלייה כולם נפל השמורה. יהודים שהמירו את דתם בדורות קודמים ומבקשים לחזור לחיק היהדות. על מספרם של בני הפל השמורה שנותרו באתיופיה, הדעות חלוקות. היו שדיברו על 10,000 והיו שהעריכו את מספרם במאות אלפים. הנה, מי זה מתיקו דינקו? הם אלהק. לפני שנתיים השלימו סוקרים מיוחדים סקר שערכו בפיקוחו של דוד אפרטי, ראש מנהל האוכלוסין לשעבר במשרד הפנים, שהתנסה בעריכת סקרים באתיופיה. אנחנו בודקים עכשיו את מספר חדש. היחידים שיכולים לדעת מי שייך למשפחות של בית ישראל זה רק אנשי בית ישראל בעצמם, אלה שנמצאים בארץ, ויש להם מסורת שהם יודעים כל אחד שהוא שלט של 7 דורות אחורה מי שייך למה. ועל סמך העדויות האלה, ובאמצעות אותם זקנים שיודעים מכל כפר
לספר רק עליהם אפשר לשמוע. מספר בני הפלשמורה שנשארו באתיופיה, קבוע סוקרים, 26,000. 7,000 באדיס אבבה, 10,000 בגונדר ו-9,000 בכפרים. בני הפלשמורה עוברים תהליך של השבה ליהדות המתחיל באתיופיה. תעשיית הגיור בניצוחו של הרב מנחם ולדמן השיבה ליהדות 4,000 בני פלשמורה, ועוד 3,000 נמצאים בהליכי השבה. התהליך נמשך שנה. התהליך שמושלם למעשה בארץ הוא תהליך הלכתי שהוא דומה לגיור, במובן הזה שקודם כל יש תהליך לימודים ארוך, עמידה בפני בית דין לגיור, בית דין רבני שבוחן את העומק, את הרצינות, את הידע של השבים ואת קיום המצוות, ולאחר מכן כאשר הם עומדים בהצלחה בבחינה הם עוברים הטפת דם ברית וטבילה לפני שלושה וקבלת מצוות, ובכך הם יהודים שלמים. לא פחות חשוב מלימודי יהדות, הכרחי לנצל את זמן ההמתנה באתיופיה ללימוד מקצוע. גורסים חברי שדולת הכנסת למען הבאתם של הממתינים באתיופיה. אנחנו יכולים לשלוח ספרי לימוד ישנים שיוצאים מן המחזור. אפשר לשלוח אנשים שילמדו אותם. מי שלומד שם, קל לו יותר כשהוא מגיע לכאן. הכשרה מקצועית. אדם יכול ללמוד, לדוגמה, מכונאות רכב, גם כשהוא יושב באדיס אבבה וממתין לעלייה. אבל כשהוא יגיע לפה, יהיה לו מקצוע ישים ביד. זה הבן שלה. כמה שנים לא ראית את אמא? שבע שנים. כמה? שבע שנים לא ראית אותה. כן. זו אמא. כבר 20 שנה התמונות האלה בנמל התעופה בן גוריון שוות וחוזרות. תלאות בירוקרטיות מקטינות את קצב העלייה. באתיופיה עדיין מחכים 20,000 לרגע הזה. 3, 4 ו-5 שנים, ואיש אינו יכול להבטיח להם מתי יבוא גם תורה. חג היום באמבובר, יום חתונה. את החתונה עורכים הכהנים. לפנים היה לפלשים כהן גדול. היום נותרו רק כהנים פשוטים. גם הם נעלמים והולכים. ביום חתונה מחדשים הכהנים ימיהם כקדם. הנה מגיע המעמד המרכזי של החתונה. שירת סרט בראש החתן. הצבע הלבן מסמל את שמחת החג. הצבע האדום את דם בתולי הקלה. עלינו לארץ ב-83. בדרך כלל הילדים שמעו רק את הסיפורים על ירושלים שעשויה מזהב ושנהרות מחלב ודבש מקיפים אותה, שבירושלים לא צריך לעבוד כדי להתפרנס, ממש ימות המשיח. זה מזכות שחשבנו שאם יש יהודים בעולם אז הם בטח כולם שחורים, אין יהודים לבנים. אז... התחלתי להיות מדריך בכיתה י' וראינו את עצמנו כקולטים והנותנים ואלה שבאים מלמעלה. פתאום כבר אתה נתפס לזה ואתה נמשך ואתה בא לבקר ואתה... ופתאום אתה הופך מנותן, אתה הופך לאחד שהרבה יותר מהמש שנתתי בפעילויות הפורמליות אז קיבלתי כשישבתי בבתים, ואתה בא ויושב אצל משפחה ואתה רואה מה זה אנשים שערכים אצלם, זה לא דברים שאתה צריך לדבר עליהם, זה דברים שאתה עושה אותם.
וחיבור לטבע, מין חיים הרמוניים כאלה, שלא צריך להסביר בהם יותר מדי כל דבר, לא צריך להסביר למה צריך לאהוב את הארץ, ולא צריך להסביר למה אתה קרוב לאדמה ואתה אוהב אותה, אלא זה חיים שזה זורם ככה. האלה המרשם שלי זה היה כשהגענו לגבול סודן, למחנה פליטים, קיבלו אותנו סוכנים ישראלים, שהם לא ישראלים הכוונה ילידי הארץ. זה היה הפעם ראשונה שלפחות אני זוכרת, פגשתי יהודים לבנים. נגענו בהם לראות אם זה באמת הם הייתי, לא באמת, אנחנו הילדים רדפנו אחרים כל הזמן ונגענו בהם. קיבלו את זה בהבנה. לי זה הייתה הפעם הראשונה שראיתי מישהו לבן. אנחנו במסך השן, מנותקים מסדר בזמן, ואת הגעת עד אין הדרך ארוכה, נסיר הדאגה, נסיר המועקה. לפעמים עוצרים אותנו, וואי, איזה יופי, מה אתם ביחד? בהתחלה זה עצבן, והיה לי קשה לקבל את זה שאנשים לא מקבלים כמובן מאליו, מה מוזר בזה? אבל אחר כך, לאט לאט, עשינו מזה צחוק. וכאילו נראה לי ככה יותר קל להתמודד עם זה. אז לא יודעת, כמו שדוד אמר, עושים שלום קהל הצופים, מישהו מסתכל, אז מסתכלים בחזרה. לא? אבל הם נראים לי זוג מתאים. לפי החיוך של שניהם. זה לא קשור הצבע, קשור הלב. באמת. אחי, תודה רבה. אין, אנשים לא משקרים. אתה אומר לי אמא שלה. אותו יום הזמנתי לפרדס חנה, לקחתי את האוטו של ההורים, באה אליי אחת מהמדריכות באתר הקרוונים, היא ביקשה שרק אני אקפיץ אותה לשם, כי זה על הדרך לפרדס חנה, ונסעתי, ובצומת גולני אנחנו רואים חיילת. זאת אומרת, האמת שבאותו יום אני די מיירתי ודי לא הייתי במצב ראש של לעצור לטרמפיסטים, אבל היא אמרה לי, תשמע, הנה מה, יש לך גם חיילת וגם אתיופית, יאללה, תעצור. אז עצרנו, והיא נכנסה מאחורה, ואני הגעתי עם האוטו לאתר קרוונים, נכנסתי לתוך האתר שם כדי להוריד אותה, והילדים שם הכירו את האוטו שלי וניגשו לאוטו, והילדים שאלו אותי, מנת, מי זאת שיושבת שם? אז אמרתי להם, אין יזמת נת, היא קרובת משפחה שלי. זה קנאתי. ואז זה כאילו, זה שבר את הקרח, והיא ירדה והתחילה להתרחק. ואז, באמת, אני מושג מאיפה עליון אצלי זה. ואז אמרתי לה, רגע, רגע, אולי, ביקשתי ממנה את מספר הטלפון שלה. היא הלכה, ואני עוד הייתי באלה מעצמי כמה דקות. זהו, ואחרי כמה ימים דיברנו, בערב פסח, אני זוכר. התקשרתי אליה, שיחה ראשונה, שיחה מאוד ארוכה, סתם ככה, שיחה ממש בכיף. כל ימי התיכון, בשנים הראשונים בארץ, ככה הרגשתי תמיד, טוב, אני בארץ ואני רוצה להוכיח את עצמי שאני ישראלית וזה, אז אני צריכה להיות הכי ישראלית שיש, אז אם הכי ישראלית שיש זה לא לאכול אינג'רה, שזה הפיתה שלנו, שזה פרימיטיבי ולא ללבוש את עצמי, אז זה מה שעושים. אז ככה תמיד הרגשתי ככה, ולא לדבר עם אמא בשפה המחרית ברחוב או משהו כזה. וזה כאילו, נפל לי עצמו קצת מאוחר, קצת אחרי תקופת הצבא, בגלל זה גם הרגשת הצורך של לחזור למקורות, זאת אומרת, לעשות טיול באתיופיה, שזה באמת מה שעשיתי אחרי הצבא. ואחרי שחזרתי, זאת, הטיול עשה לי את זה. זאת אומרת, חזרתי לארץ והרגשתי צורך להתנדב ולעבוד עם דווקא עם המבוגרים בעדה. ברגע שראינו את סיגל ואת דוד ביחד, הייתה להם מההתחלה זוגיות כל כך יפה, שכאילו לא היה מה לחשוש. אבל אני חושבת שלקראת החתונה יש ככה קטעים שצריך לעבוד נורא אינטנסיבית יחסית, בתקופה שעוד לא מכירים כל כך, ממש בתקופה של ההיכרות הראשונית, וכבר צריך להרים פרויקט משותף יחד. צריך להיות רגישים, צריך לבחור את המילים. אחר הצהריים לפני האירוסין, עליתי למעלה לקומה השנייה ומצאתי את דוד שוכב שם על המיטה, ככה והיה נראה לי די שבוז כזה. ואמרתי לו, שאלתי אותו מה קרה,
הוא אמר, אתה נראה לי לחוץ? הוא אמר, כן, אני רק מקווה שזה יהיה בסדר הערב. אמרתי לו, תגיד, תחשוב מה יכול להיות הדבר הכי גרוע שיקרה. ודוד אמר, לא יודע, שלא יתחברו, שלא יהיה קשר. אני חשבתי שזה באמת נורא מיוחד. הם לוקחים את זה ממשהו שלא כל אחד יהיה מוכן לקחת. כל כך מתאים לו. אנחנו שנים צוחקים בבית שלדוד תהיה קלה אתיופית. אז סולמן נוקו הוא בטעם מסביע לזה. היא אומרת שהיא כן חושבת שבגלל שאנחנו לא מכירים כל כך, אמרה לפחות המבוגרים, את המנטלית ואת התרבות של הצד השני. אז היא לא יודעה אם אני מספיק בשאלה כדי להתחתן עם פרינג'. שהיא כן חושבת שהיא חשבה על זה. רגע מאוד מאוד מיוחד, רק לי ולה, עמדנו מתחת לחופה, פתאום, אני לא יודעת איך זה היה, אבל הרגשתי כאילו את היד של עינויה מגששת ככה, ופשוט שתיינו, פתאום מצאנו את עצמנו מחזיקות אחת את היד של השנייה, וזה היה ככה די בתחילת החופה, ועד סוף החופה עמדנו ככה מחזיקות יד ביד, וכאילו הרגשתי באותו רגע מין תקשורת כזאת, לא מילולית, ככה שהילדים... באים באיזושהי ברית, וגם אנחנו שתינו ככה קראתנו איזה ברית בינינו, בלי לדבר. שנה וחצי אחרי שעלו לי לארץ, אבא שלי חלה, הייתי בת 7.5. אני זוכרת את היום שהם באו לבשר לי על הפטירה של אבא, לקחתי את זה מאוד קשה, כי אני לא הבנתי איך... איך אבא שלי נפטר, וכשבדרך לארץ הוא סיפר לי באותו מקום אותו ירושלים, שהחומות מזהב, הנערות מחלה ודבש, אין חולי ואין מוות. אהבתי את האותך הכל היה מזרעתי, ובטח גם אמצו את הרגיל העולם מילי. מכל מיני עמדה הסגלתי כאיזו בטח על כמו עולה. אם שלי ניסה להסביר לי, זה אמרה לי שכי לא היה הנדר שלו, הוא נדר שאם יגיע לישראל, לירושלים, עם כל המשפחה, בריאה ושלמה, אז הוא מוכן למות. אני כאילו את דרך זה רע, אני מסכנים את מנה, כי בגלל אחד עצרתי מכל אורך כי הייתי רק לך למען השמו, ורח המשפטה. גם בערב אחת, בחופה, חשבתי על אבא שלי שהוא נמצא גם שם. שהוא נמצא. שהוא נמצא שם, שהוא מסתכל עליו אותו. אני בטוחה שהוא שמח שמצאתי איש לחיים שהוא... בן אדם מקסים. בחתונה היו חברים שאמרו שפשוט דבר כזה הם לא ראו מעולם, וזה באמת איזושהי הגשמה של כל הסיבה שאנחנו פה בארץ מבחינת קליטת עלייה וביחד ואחדות, ואני לא כל כך קיבלתי את זה, כי זה חתונה של הבן שלי והקלה, לא עושה מזה משהו לאומי וכולי, אבל האמת היא שזה נכון, כמו באמת, גם אני הרגשתי כשראיתי את כל הקהל עומד שם, קהל באמת מגוון, דתיים, חילונים, חרדים, אתיופים, באמת זה איזושהי הגשמה שהלוואי שכל המדינה הזאת הייתה קצת יותר ככה.